שלום לכל תלמידי איזי, ואנחנו הולכים לפתור עכשיו שאלה מספר 14 בפרק עמותי 2 בבחינת אפריל 2020. אז שואלים אותנו לאיזה הביטויים הבאים A יכול להיות שווה? שואלים אותנו למה זה יכול להיות שווה? בודקים את התשובות. אז בסעיף, בתשובה מספר 1 נתנו לנו ש-A שווה ל-4 תשיעות B. אז בואו נבדוק. B קטן מ-2 כפול 4, 8 תשיעות B. האם המשפט הזה נכון? לא, הוא לא נכון. כי במקרה הזה B יותר גדול משמונה תשיעות B, ואנחנו יכולים לפסול את סעיף מספר 1. נעבור לסעיף מספר 2, B קטן מ-14 חלקי 8 B, אכן זה נכון, נבדוק את השורה השנייה, 3 כפול 7, יש לנו 21 לחלק ל-8 B, האם זה קטן מ- 2b, אנחנו בעצם מקבלים פה מספר שהוא יותר גדול מ-2b, ולכן זה לא יכול להיות. נפסול את תשובה מספר 2, נעבור לתשובה מספר 3. יש לנו b קטן מ-8 שביעיות b, עד לכאן זה מתאים. 3 כפול 4, 12 לחלק ל-7b, האם זה קטן משתי B? אכן, זה קטן יותר משתי B, ולכן אנחנו יכולים לסמן את התשובה הזאת. בואו לצורך תרגול נבדוק את תשובה 4. B קטן מ-2 כפול 3, 6 חלקי 4 B. התשובה הזאת יכולה להיות. 3 כפול 3, יש לנו 9 חלקי 4 B, קטן מ-2 B. והתשובה הזאת היא לא נכונה, כי בעצם הביטוי הזה יותר גדול מ-2b, ולכן תשובה 3 היא התשובה הנכונה, וזה הכל.